מחלת האקנה היא למעשה מחלה דלקתית של בלוטות החלב וזקיקי שיער, ומתבטאת בהופעת פיצעונים מסוגים מסוימים באזורים ספציפיים בגוף, אזורים בהם יש ריכוז גבוה יותר של בלוטות חלב. חלק חשוב בטיפול במחלה הוא אבחון נכון שלה בשלב מוקדם. האבחון נעשה על ידי רופא אור בקלות יחסית, ויכול לסייע לטפל בה ביעילות. על תסמיני מחלת האקנה ואופן אבחונה בסרטון הבא. אקנה או פיצי בגרות היא מחלה מאוד שכיחה. ולמעשה אנחנו מדברים בסך הכל על משהו כמו 60% מהאוכלוסייה שיחוו את הפיצי בגרות האלה בשלב מסוים של החיים. אבל אקנה יכולים להיות ביטויים שונים. אז למעשה הביטויים השונים הם, צריך לזכור שני דברים עיקריים. אחד, הפיזור. זאת אומרת, אקנה היא לא רק תפרחת שמופיעה על הפנים. אקנה יכולה להופיע גם באזור המחשוף, אזור החזה, באזור הגב, באזור הזרועות. למעשה בכל מקום שיש את השחקנים העיקריים, שזה בלוטת החלב וזקיקי השיער, ניתן לראות אקנה. בנוסף לזה, מה שמאפיין את האקנה זה גם דרגות חומרה שונות. מה שקוראים לזה החדשקונים, זה שם שהוא מאוד כללי. בעצם אנחנו יכולים לראות כמה צורות. יש את הצורות שהן קלות יותר. וזה באמת אותם שחורים, או שאנחנו אומרים, או קומדונים שחורים או קומדונים לבנים, שבעצם הסיבה להיווצרות שלהם זה שבלוטת החלב, או החלב נעצר בתוך זקיק השערה, סותם למעשה ולא יוצא החוצה לאור, ויש הצטברות של תאים שיוצרים מלנין, וזה בעצם הצבע השחור, ולהם אנחנו קוראים אותם קומדונים שהם פתוחים. ויש בעצם את הקומדונים הסגורים שאנחנו רואים את הראש הלבן שיש מעל. אנחנו יכולים לראות מה שנקרא פוסטולות, שזה באמת הראשים הלבנים עם הרקע האדום סביב. אנחנו יכולים לראות לפעמים מצב שיש בעצם פצעים גדולים יותר או עמוקים יותר. וכשאנחנו יושבים מול פציינט שסובל מזה, הוא יגיד, שמי, זה כואב לי, אני מרגיש שהולך לצאת הפצע. הביטוי של זה או הסיבה לזה היא בעצם הרבה פעמים שהבלוטה או בעצם יצירת החלב נעצרת בשכבה תחתונה או עמוקה יותר, אפשר להרמיד, בשכבה האמצעית של האור הדרמיס, ואז מתפתחת מה שנקראים ציסטה. הציסטות האלה, אלה בעצם המצבים הקשים יותר לטיפול, שאגב יש לזה גם איזשהו אלמנט גנטי, אפשר הרבה פעמים לשמוע מאותם אנשים שיש להם את זה שגם להורים או לאחים היה באמת אקנה יותר קשה. וזה המצב היחסית יותר קשה, שגם לא, אגב, ניתן היום לתת טיפול מתאים, אבל ברגע שעושים את האבחון נכון. האבחון של האקנה הוא בעצם אבחון קליני, זאת אומרת, הסיכוי שאני אצטרך לעזר בביופסיה או כל מיני אמצעים אחרים שעומדים לרשות רופא האור הם מאוד מאוד קטנים, אם בכלל. ובאמת ברוב המקרים אני רואה את הפציינט, אני מסתכלת, אנחנו מבקשים לראות מעבר לפנים גם את המחשוף ואת הגב, כי זה חשוב לנו מבחינת האפשרויות הטיפוליות שאפשר יהיה לדון בהם בהמשך. אבל המקרים האלה בעצם קובעים לנו האם נטפל ואיך נטפל.